שלום, אז מה לעשות סדרת הישרדות בערוץ? אז נתחיל. אין פה כלום, אני רק נעשה נגיד את השם ככה 1, 2, 3, 4, 5. נפצור את העולם. זה ייקח קצת זמן, לא לדאוג. חכו רגע. עכשיו שומעים אותי יותר טוב? אני מקווה שכן. הנה, אז זה מתחיל ליצור את העולם. יאללה. כשאתם רואים זה הקליינט שאני משתמש בה. הקליינט אני ממש לא ממליץ עליה. מראים שם FPS, CPS. מי שיודע FPS זה כמה המשחק שלך לחלק, ו-CPS FPS זה שהמשחק שהולך חלק, ו-CPS זה כמה קליקים על העכבר אתה יכול לעשות בשנייה. נגיד 4 או 5. שלי השיא זה נראה לי 10. אני לא זוכר במדויק. אוקיי, אז התחלנו בעולם. הנה 5. הראיתי. יצרנו עולם. אוקיי, רגע. אוקיי. נתחיל. כמובן דבר ראשון זה שנקרות עץ. יש לי עצה לכל מי ששחק מיינקראפט שיכין כלים מעץ, אבל רק כלי אחד שזה פיקקס מקוש. זה הפרק הראשון שלי. אז מקווה שלכם. זה גם פרק הראשון שלי עם כל. אני אשמח מאוד אם תרשמו לערוץ, ואני רוצה שנגיע לפחות ל10 לייק ועוד 3 מנויים. אז זה הכלי שאני רוצה בהתחלה אפשר לבנות. אוקיי, התכנון שלי זה להשיג לפחות 14 איירון. אוקיי? כי הסרטון לא יכול להימשך יותר מדי זמן, אבל זאת המטרה של היום. מקווה שאני אצליח לעמוד בה. אוקיי, עכשיו נכין כל שאר הכלים. מאבן כבר אפשר להתחיל לעשות את זה. אני רוצה להראות לך. לרוב מכינים חרב. תסתכלו, גרזן מוריד 9 חיים מאבן. זה חזק. ואם עכשיו נסתכל על חרב מאבן, רק 5 חיים. אז הכי שווה זה גרזן. באמת. זה מה שאני מכין תמיד. שווה, אוקיי, ככה. שווה. כפי שאתם רואים, הכנתי את זה. כי בא לי, הכנתי את כל הכלים חוץ מחרב, אבל בא לי גם לבנות לנו חווה. אם אתם רוצים שהסדרה הזאת תמשיך, ועד איך אני גם יכול לתת טיפים להישרדות, אז בואו נגיע ל10 לייקים. אוקיי? יש פה מערה. יודעים מה? אני רגע בודק משהו. אוקיי. אז יש לנו עוד זמן לסרטון. בואו ניקח אוכל. הרגתי. מי שלא יודע, שעושים ככה זה מוריד פחות חיים, ככה שקופצים לקרית, זה מוריד הרבה יותר חיים.
אוי, יש לי תקיעות. אוקיי. לרוב עושים קפיצה וישר, אבל לא, צריך לחכות עד שאתה כבר כזה למטה, ואז זה הוריד חיים. מי שיודע, אני גם יודע לעשות פרקור ורדסטון, אני יכול ללמד אתכם שיטות לפרקור והכל. ביי, יודעים מה? עד שאני משיג איירון אחד, נעשה את זה, כי לא בא לי להעמיס כזה על הסרטון. אז יאללה, בוא נרד פה. לא באמת משנה איפה. אוקיי, נרד כזה עד גובה יחסית נמוך. עד עוד 41 נרד. זה גובה שאפשר להשיג ממנו בו איירון, ברזל. זה מסמן שיש פה מערה. וואי, אני לא רואה באיזה גובה. אוקיי, 41. או, מערה. ספיידר. שיט. אני יודע שעשיתי קריט. או, איירון. טוב, אז בואו נגמר הסרטון סתם. קודם כל אני אחמם. ואז. אוקיי, בואו נברח. לא באנו למרות. אז נראה לי שעדיף שבאמת נברח. אנחנו נסמן את המקום הזה. ומפה באמת נמשיך לסרטון הבא. לא שאני מתקדם, אני ממשיך מאותו המקום. אוקיי, נכין פרנס, תנור. חכו. בודק כמה זמן הסרטון. כרגע, אוקיי. ניקח פחם, את זה. אני אעשה ככה. נכין עוד תנור. ככה. טוב, אז יש לנו איירון. אני אבזבז אותו על משהו. אני חושב שהוא די חם. אוקיי, ניקח את זה. רגע. לא שכחתי. ניקח את זה. נכין ג'ט. נזכרתם עוד לעשות ככה, ליצור לי מגן שיהיה לנו להגנה. עכשיו גם דלת. מעולה. נעשה ככה. מי שלא יודע מה אני רוצה לעשות, אז בית כזה קטן. חמוד. אוי. מה אתם רואים? ראית יפה? נחמם את זה ואז ייגמר הסרטון. צער. אוקיי. עכשיו רק נחכה. אוקיי. טוב, אז ביי. נתראה בסרטון הבא של הישרדות מיינקראפט. ביי.